סניף קטיף היקר. איפה הייתם כל החודש הזה? איפה? וואלה, הרמנו פה חודש. שמעו, אתם תחכו, תראו את החודש. ואיזה שיר, איזה שיר! שיר הכי טוב שהעולם ראה. יותר שיר משנה שנה שעברה, לפני שנתיים, לפני 3, הרבה יותר טוב. משנת השפג אפילו. טוב, יאללה אריאל, תתחיל. קטיף אצלי בנשמה, אחלה חודש, איזה אגדה אגדה, הסניף זה קודש. הגעתי בזמן לסניף, הסתבר הקדמתי, משכתי בסוף למדריך, חמצוץ גנבתי, בסניף הקירות כבר שבויים, יאללה בסדר, גם ככה בו לא משתמשים, לגמח יש חדר, פנירים עם צבע דריך, נגמר הגוח, ברור לי שאין על הסניף. אוי כמה שהוא יקר לי, יאללה תעיפו את החודש למעלה, תמיד במסע מקדימה, כמובן שהסניף מאחור. יאללה חזרות לריקוד עד הלילה, צוות נשון גם הגיע, יאללה תורנו לרקוד! על הסניף שובה! כל החולדות לצאת, איש מטה! בא לי תירס גמדי. גמדי לא, גרגירים יותר טעים הגרגירים. על השבט זרעים ונבטים. יאללה, תתחיל, זהו, ביי. קטיף לנצח אלך אחרייך, לכן נדרך לשנתיים. כל צהריים עושות חזרות במגרש לא רואות בעיניים. הגעתי שפוי אל הסניף, תראו מה קרה לי. במפקד כמו חיילים וכולם צומחים את המורלים. אני נותן את הנשמה ואת הלב, כי הסניף זה כל מה שאני אוהב. שנגמר לי הלילה לבן השתוללתי ואכלתי את הלב. שלא קיבלתי עוד פיצה, נכנס במדריך של השבט, כל משפט זוכר בעל-פה, אמא אותי בוחנת. אשקיע את הכל למענך, אטפס בשבילך על חוט חשמל, כל שתבקשי אני אתן לך. סניף קטיף בדף, טוב. כל החולדות לצאת. איפה שבט מעלות? מעפילים, הרוח חדש. אתם מפתים? איפה צוות נחשון? צוות נחשון היקר, בהובלת אלישע. נטע הקומונרית שלנו. הלו, שלם! חודש למעלה, תמיד במסע מקדימה, כמובן שהסניף מאחור. יאללה, חזרות לריקוד על הלילה, צוות נחשון גם מגיע, יאללה תורנו לרקוד! על האווירה! יאללה, גלגלונים באוויר, יאללה. יאללה חבר'ה, נטע, על חולצה נטע! איפה אריאל? הלאה. תופף על הבטן. טוב, חלאס. מאוד פוסט האירוע פה, חלאס. יו טמטל.